שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי בין ה-25 למרץ לראשון באפריל 2017. דיברנו הרבה על החודש הזה, דיברנו הרבה על האנרגיות שלו, האנרגיות האלה הולכות ומתעצמות לקראת סוף החודש, אבל בואו נתחיל בטוב. אנחנו נמצאים בימים בהם ונוס, כוכב האהבה, מערכות היחסים, ההרמוניה והיופי והאסתטיקה, הסיפוק שלנו בחיים, נמצאת בלב השמש במצב שקוראינו קזימי, ה-24, ה-25 וגם ה-26 הם ימים שמאוד כדאי שניקח לעצמנו כמה דקות ובאמת נתכוונן ונדמיין ונגשים בראש שלנו את כל איך שהיינו רוצים שהחיים שלנו ייראו מבחינת סיפוק, אם זה סיפוק ממערכות יחסים, מהאהבה, מהכנסה, מכל דבר שהוא חשוב לנו בחיים שמספק את הגוף הזה עם חמשת החושים שאנחנו חיים בתוכו. קחו כמה דקות, תעשו לעצמכם את הוויז'נינג הזה לגבי איך שאנחנו רוצים שהחיים שלנו יראו בעתיד. ה-27 לחודש הוא יום גם של ירח חדש בתלה, בצמידות לוונוס. מה זה אומר? תמיד שיש לנו ירח חדש מדובר בהתחלות חדשות. חשוב מאוד שאנחנו נשים לב לאנרגיה שיוצאת ונכנסת מאיתנו בימים שלפני. שלום חתולה. ג'ורג'ה מהללת מהמרפסת. בימים שלפני ג'ורג'ה, אני מצלם. לא עכשיו. כן. בימים שלפני מאוד חשוב שנשים לב לאנרגיה שיוצאת ונכנסת מאיתנו. אנחנו כמו ספוג אנרגטי, והאנרגיה הזאת מלווה אותנו ב-29.5 ימים של המחזור הערכי הבא. ירח בתלה הוא זמן לברוא את עצמי מחדש החוצה. בצמידות לוונוס שנמצאת בהליכה אחורה, כל הנושאים של הכנסה וסיפוק, מערכות יחסים ואהבה הם על הפרק. איך אני בורא את עצמי מחדש בנושאים האלה? איך אני דואג שההכנסה שלי תהיה יותר גבוהה, יותר טובה, יותר מספקת? איך אני דואג שהיא תהיה יותר הרמונית בחיים שלי, שהיא לא תלחיץ אותי כל כך, שהסיפוק שלי מהחיים שלי יגדל? או ברמת מערכות היחסים ואהבה, איך אנחנו מתקנים את הדברים שצריך לתקן? וכיוון שמדובר בתלה, איך אני עושה את התיקונים האלה? קודם כל, בתוך עצמי. וזה מאוד מתקשר להשפעה המרובעת שיש בשמיים, שכל כך מלחיצה את כולנו, שעושה את הזמן הזה לכל כך וולקני. דיברנו על זה כבר בתחילת החודש, ואנחנו כבר נגיע ונאריך בזה עוד פעם. ה-27 הוא גם יום שהירח החדש הזה נמצא בקשר עם שבתאי. ימים שהירח נמצא בקשר עם שבתאי הם ימים שאנחנו חשוב שנזכור שנהיה יותר אדיבים, יותר חמים, יותר נעימים ופחות שופטים. לא להיחפז לשפוט, לא את עצמנו ולא אחרים ביום הזה. 28, 29, 30 ו-31 הירח בקשר עם מרס ופלוטו, אלה ימים שדווקא חשוב שנפעיל את המוח ולא נהיה אימפולסיבי מדי. אלה ימים שדווקא חשוב שלא נתקע בדרמה ולא ניכנס לכעסים יותר. איפה היינו? היינו בזה שקראת סוף החודש המרובע הזה בין יופיטר מצד אחד ופלוטו מצד שני, הם בכלל זה חלק מטיסקוויר, מולות בין יופיטר ואורנוס, שפלוטו נמצא שם במרובע בין שניהם, אבל כרגע הזווית המרובעת בין פלוטו לבין יופיטר מתהדקת לקראת סוף החודש. מה זה אומר? בא יופיטר, המיטיב הגדול, הרוחני, ואומר לנו, חבר'ה, בוא נתקדם. ג'ורג'ה, תתקדמי. אני באמצע לצלם, דלי ילל. טוב. בא יופיטר ואומר, אני רוצה חופש, אני רוצה ליהנות, אני רוצה להתקדם, אני רוצה לצאת מהקומפורט זון שלי ולחיות את החיים האלה כהרפתקה. אני לא רוצה לתת למגבלות האלה לעצור אותי, אני רוצה להאמין שאפשר, אני רוצה להאמין במזל. והרי צדק הוא הכוכב הכי גדול מלבד השמש במערכת השמש שלנו, והוא קורא לנו בעצם להרחיב את האופקים שלנו ולצאת מעצמנו ולגדול. בא פלוטו הקטן והממזר שיושב לו בפינה שם ואומר, תגיד לי מה, אתה מצחיק אותי, על איזה להתקדם אתה מדבר בכלל? על איזה עתיד אתה מדבר בכלל? תסתכל על עצמך, תסתכל איפה אתה עומד, תסתכל למטה. פלוטו מדבר על הלמטה, מדבר על הגוף הרגשי, מדבר על כל מה שמתחת לפני השטח, על כל הנהר הרגשי של הלבה הזה שזורם בתוכנו, בתת המודע שלנו. הוא אומר, תסתכלו למטה.
תסתכל באיזה חרה אתה עומד, תסתכל בבוט שאתה עומד בו, תסתכל. אתה מדבר איתי על הערה ורוחניות, תסתכל כמה חושך יש בך. אתה מדבר איתי על אופטימיות ולחיות את החיים האלה ב-happy, happy, joy, joy. תסתכל כמה זעם, תסתכל כמה כאב, תסתכל כמה טראומות של נטישה שיצרו לך דפוסים של איכסה יש בתוכך. תדאג לנקות אותם קודם. אם לא תדאג לנקות אותם קודם, אתה לא תוכל להתקדם לשום מקום. אתה לא תוכל להתפתח לשום מקום. תעצור רגע. תפל, תעשה את הסדר פסח הזה, תעשה את הניקיון פסח הזה בתוך עצמך. אחרי זה דבר איתי על להתקדם. ואנחנו מאוד מרגישים את המתח הזה. אז זה זמן של טלטלות. גם ציבוריות, גם אישיות. זה זמן שנופלים לנו הסימונים. ואנחנו מבינים שמשהו צריך להשתנות. משהו מתגלה בחיים שלנו. משהו משתנה. כתוצאה מזה אנחנו חווים איזשהו סוג של הערה, איזשהו סוג של החכמה. אז זה מה שקורה לנו, וזה הולך ומתעצם לקראת סוף החודש. אז מה שחשוב זה קודם כל שאנחנו נבין שזה תהליך. ואנחנו לא יכולים לשנות עצמנו ביום אחד. חשוב שאנחנו נחשוב על התהליך הזה כמשהו קונסיסטנטי שאנחנו רוצים להמשיך עוד הרבה זמן. אז לא להיות קשים מדי, לא להיות רעים מדי, לא אל עצמנו ולא אל אחרים. לא להיות מאוכזבים מזה שאנחנו עדיין לא ברמה שאנחנו רוצים להיות בה. למצוא עכשיו את הנקודות החשוכות ולעבוד עליהן בהרבה הרבה סבלנות והרבה הרבה אהבה. אני בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי. זה היה השבוע שיהיה, ואני מאחל שהוא יהיה מצוין ומועיל לכולנו. וכמובן לייעוצים אישיים, לכיתות לימוד, להרצאות, לכל שאלה שיש לכם, אתם מוזמנים לפנות אליי. להתראות. ממני ומג'ורג'יה.